שלום אהוד שרר מחברת פוקוס טלקום. שלום רב. ברוך שובך אלינו. תודה רבה. והפעם הבאת לנו טלפונים. כן. שמה מיוחד בהם? הם טלפוני voice over IP, כלומר הם טלפונים שהם מחוברים לקו המחשב, לא לקו טלפון. הטלפונים האלה הם באיכות שמע ובאיכות הטלפון הרגיל שאנחנו מכירים אותו, רק העלות שלו הרבה יותר זולה. גם בטלפון IP, טלפון שמבוסס על תקשורת האינטרנט, אין חדש. יש כבר כאלה בשוק. עדיין מה מייחד את המוצר הזה ממוצרים אחרים שקיימים בשוק? עולם האינטרנט בעיקרון הוא עולם שאין עליו הבטחה של איכות. אנחנו פה הגענו למצב שאנחנו יכולים להבטיח את איכות השמע וששיחות לא תתנתקנה. ונכון, גם סקייפי, אנחנו מכירים את הסקייפי, אבל בסקייפי לפעמים אנחנו שומעים מצוין, לפעמים אנחנו לא שומעים בכלל, או השיחות מתנתקות. פה אנחנו בעולם ה-IP, אבל באיכות רגילה כפי שאנחנו מכירים אותה מהטלפון הקווי הרגיל. איך אתה יכול להבטיח איכות שכזאת אם למעשה אתה תלוי בספק של האינטרנט באותה מדינה? זאת אומרת, למשל, בהרבה מדינות באפריקה, איכות האינטרנט, איכות של ספקי האינטרנט שם, מראש אומרים לך, האיכות היא לא טובה. הווי-פיי לא טוב, כמות המידע שזורם נמוכה. איך אתה יכול להבטיח בכל אופן איכות שיחה טובה? נכון, שקודם כל אנחנו מדברים על העולם היותר המערבי והמתפתח, שבהם איכות והקצב של האינטרנט הוא הרבה יותר גבוה מאשר באותן מדינות באפריקה. לגבי אותן מדינות באפריקה, מה שאנחנו מבטיחים, אנחנו מבטיחים את המרכזייה המקומית, שהיא תעבוד באיכות הראויה עם הקצב המתאים. הטלפון הזה, שהוא טלפון סלולרי, איך הוא מתחבר לשני הטלפונים הקוויים האלה? הטלפון הנייד יש לו בעיקרון שני תכונות עיקריות. האחת הוא קודם כל נייד, אנחנו יכולים להתקשר ממנו בכל מקום, לא כמו בטלפונים האלה, שהוא טלפון שולחני בעיקרון. אבל הדבר השני, אנחנו צוברים בטלפון הנייד הזה מידע רב, כמו כל הספר טלפונים שלנו. השיחות שלא נהנו, השיחות האחרונות שחויגו וכן הלאה. שכל זה לא היה זמין עד כה בטלפונים מבוססי IP? נכון. עכשיו, זה אחת הסיבות בעצם שגם למשל בני הנוער כבר היום לא לוקחים טלפון קווי, כי את כל השיחות הם עושות מהטלפון הסלולרי, כי כל הקונטקט, כל הספר טלפונים נמצא כאן ולא נמצא כאן. התוכנה מובי טו סייב שלנו, היא מאפשרת את כל המידע שיש לנו בטלפון הנייד, להעביר לטלפון סנום, שהוא בעצם פותר לנו את הבעיה לפחות של המידע, שהוא יהיה זמין לנו גם בטלפון הזה. מה שקורה במשרד הרבה פעמים, גם אצלי במשרד. אהוד, אנחנו עוד רגע נמשיך לדבר על זה. אני רק לפני זה אגיד שבזה אנחנו סיימנו לשאלות והערות לכתובת מדע-tv1@gmail.com, כתובת שמופיעה גם בדף שלנו באתר הידען. שידור חוזר של המעבדה ב-12:30 בצהריים ביום שבת, ובאתר רשות השידור. מודה לטל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. מבט אחרינו, להתראות. כן, מה רצית להגיד עוד? אני אומר המידע שיושב לנו פה, הוא הופך להיות זמין לנו, ואז אנחנו יכולים להתקשר מפה ולא ללחוץ על סד מפה, מה שאנחנו בעצם רגילים לעשות. ואם אין לך